יובל המבולבל מזמין את מיכל הקטנה לפגוש איש מיוחד. אני חושב השינוי שעברתי בחיים שלי, כותרת לא בואי בשבר. בואי, זה עוצמות יש לי. הגורו שלמה, ושם מיכל הקטנה מגלה סוד גדול. שלמה, לא מדריך רוחני, ראש קאט. אם את לא תעזרי לי מתשותפה לפשע. מישהו בגד בקדושה של המעגל בינינו. לא ידעתי, חברה שלי, אני סמכתי עליה. נוקאוט.